שלום לכולם. אל תהיו כעבדים, המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. כך מלמדים אותנו חז"ל במסכת אבות. אלא צריכים לעבוד את השם דווקא שלא על מנת לקבל פרס. הדבר הזה לכאורה תמוה כשקוראים את התורה בכלל, ופסוקי הפרשה שלנו בפרט. פרשת עקב כוללת בין היתר את פרשה השנייה של קריאת שמע, והיה עם שמוע תשמעו, אז ונתתים את ארצכם בעתו יראה ומלקוש. כך הרבה מאוד פסוקים. התורה אומרת, כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום תשמרון לעשות, למען תחיון ורביתם ובתם וירשתם את הארץ, אשר נשבע השם לאבותיכם. כלומר, בשביל לקבל שכר. איך אם כן חז"ל כל כך מדגישים את הצורך לעבוד את השם שלא על מנת לקבל פרס, כאשר התורה לכאורה אומרת את ההפך. אבל יש להבדיל, לכאורה, בין פרס לבין שכר. פרס, הרמב"ם מסביר, הכוונה לדבר חיצוני, לפעולה שאנחנו עושים. למשל, אדם עושה עבודה, מקבל משכורת. המשכורת זה לא חלק, זה לא קשור לעבודה עצמה, זה משהו חיצוני. ילד מצליח במבחן, בבחינה, הורים שלו קונים לו איזושהי מתנה, ממתק, משהו אחר, כאות הוקרה למה שהוא עשה. הדבר הזה, מה שנותנים לו, המתנה, היא לא קשורה, היא נפרדת חיצונית להישג, למה שהאדם עשה. בניגוד לכך, חז"ל אומרים, שכר מצווה מצווה. כאשר מדובר על שכר מצוות, הדבר דומה למערכת זוגית. כשאדם קונה מתנה לאשתו, אז הנתינה היא לא נפרדת מהקבלה. הנתינה היא חלק מיחס. היחס, הקשר בין אדם לאשתו, הוא מקבל ביטוי על ידי המתנה, כמו כן על ידי דברים אחרים, מארג שלם של לקיחה, של נתינה ושל קבלה, שבאים ביחד באותו קשר. כך גם מצוות. אנחנו מקיימים מצוות כחלק מיחס, חלק מקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. התורה עצמה היא יום חתונתו, כמו חתונה. המצוות הן חלק, הן הביטוי לאותה חתונה, לאותו קשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. השכר הוא לא משהו נפרד. השכר הוא הקשר בעצמו. שכר מצווה, מצווה. הרמח"ל מסביר זה אותו הדבר. המצווה היא הקשר שלנו, מצידנו, אל הקדוש ברוך הוא. והשכר, החיים בארץ ישראל, חיים ביחד עם גילוי שכינה, עם כל הטובות שבאות בהקשר הזה, הדבר הזה הוא עצמו הקשר עם הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו גם מתפללים שנשמור חוקיך בעולם הזה, ונזכה ונירש טובה וברכה לשני ימות המשיח ולחיי העולם הבא. הדבר הזה הוא לא חיצוני, הוא לא פרס שכביכול מפריד בין השכר לבין המצווה, דבר שלילי, אלא הוא המצווה בעצמה. ולכן זה לא פוגם, אלא להפך. כל התורה סובבת סביב הדבר הזה, כי הקשר הוא דו-סטרי. נתינה מחד וקבלה מאידך. שנזכה באמת לשכר הטוב המובטח לנו על ידי התורה, ושתהיה לכולנו שבת שלום.